עפרה חזה וזוהר ארגוב בדואט חדש. לא, זו לא טעות, לא בדיחה וגם לא פייק ניוז. זה באמת באמת שיר חדש לחלוטין, שמקבל חיים באמצעות, איך לא, הבינה המלאכותית. המפיקים הכי גדולים בתעשייה, בשיתוף תאגיד השידור הישראלי, בפרויקט שאפתני לציון 75 שנה למדינת ישראל. דורית אסרף מזרחי ושני נחשוני התלוו אל המסע הזה ליצירת שיר חדש לשני ענקים שכבר אינם. דווקא הדואט לא הייתי מרכיב אותו מי, הוא בית, היא בית. וואלה. לא הייתי עושה את זה ככה. אין, דואט, אתה רוצה לעשות דואט, הוא חייב להיות כאילו מחובר. להרגיש שזה דואט. אהבתי את הכיוון של האנלוגיה הזאת, שזה כאילו יכול להיות גם שיר אהבה של בינו לבינה, וגם איזה געגוע למשהו ישן, שזה כן, בטח. המדינה או משהו. הפזמון צריך להיות משהו לעבר המון זמן. מאז שהיינו כאן, אומר את הדבר הזה מחיי מתים, אתה רוצה לראות את התגובה שלהם של מה שנהיה פה, אתה מבין? זה הכי מסקרן. וואה, יהיה להם הרבה מה להגיד. איך שיר נולד? במקרה הזה, מתוך געגוע. מדינת ישראל עומדת לחגוג 75 שנים להיווסדה, ובתאגיד השידור הישראלי כאן החליטו לתת לה מתנה המקורית במיוחד. ידענו שאנחנו נמצאים באמת בתקופה שהיא תקופה מתוחה, תקופה לא שגרתית בחברה הישראלית, והבנו שאנחנו לא יכולים לעשות שיר שלא מדבר על זה, שלא נותן איזשהו מסר של תקווה, ואולי געגוע, געגוע אחד לשני, געגוע למה שהיינו פעם, לישראל הישנה. ואז באיזשהו סיור מוחות אמרנו, וואו, אם היינו יכולים לעשות כל דבר, מה היינו עושים? היינו אומרים, אוקיי, היינו הולכים מביאים זמרים שכבר לא איתנו, ועשינו איזה סקר כזה של לנסות להבין איזה זמרים היינו מביאים. וככה עלו השמות של זוהר ועופרה. אני לא חושב שהיה אפשר למצוא שניים יותר מתאימים לפרויקט מעופרה וזוהר. וואי, זה יפה, הרבה קולות כאלה גם בשיר. של אבי, כאילו זמרים שאתה עושה גם קולות, אתה יכול לבחור איזה. שני זמרים מאוד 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 גדולים. הכי גדולים בעצם שהיו פה. חוברים לדואט אחד בעל כורחם. אז הם צריכים לקבל פה איזה סוג של במה מאוד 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 גדולה. הצוות האומנותי קיבל על עצמו משימה לא פשוטה. להיכנס לאופרה ולזוהר לראש ולחשוב מה הם היו אומרים לו היו קופצים לבקר אותנו כאן עכשיו, בישראל של שנת 2023. אז בשביל למצוא את התשובה, הם פשוט הקשיבו להם. כבר עברו השנים, אך אספור הימים, ותגינו אוהבים. תראי, איך חלפו להם ככה שנים, נכתבו כבר אלפי שירים, זה כבר לא אותם זמנים. וואי, חזק, חזק, היה פה כבר כאילו... איזשהו מבנה, אני... יש מבנה. פה אנחנו צריכים את הקריצה המדויקת הזאת, על זה שזה לא באמת שיר אהבה, אלא משהו זז במדינה הזאת. זה כבר לא אותם זמנים, זה דוד שלי גם. זה כבר לא אותם זמנים, אתה מבין? צריך למצוא את ה... יש לך איזה פאנץ' פה? עד לפני כמה שנים, רעיון כזה היה ודאי נתקל בחומת המציאות. אבל עכשיו, בזכות טכנולוגיית בינה מלאכותית, זה אפשרי. אנשי חברת המוזיקה, סשן 42, שיתפו פעולה עם חברת הסטארט-אפ איודי, והגשימו את החלום. והשלב הראשון הוא, צריך לאמן את המערכת בקולם של זוהר ואופרה. ועושים את זה לידי דגימה של הקולות שלהם. מרעיונות בטלוויזיה, מהופעות שהם עשו, ממש כאילו ללכת לקחת כמה שיותר חומרים כדי לאמן את המודל, ואז בעצם הוא יודע לשחזר את הקול של הזמר בכל מיני וריאציות. אני לא חושב שהיה אפשר לעשות פרויקט חדשני ככל שיהיה, מבלי להסתמך על העבר העשיר, המדהים שיש בארכיון תאגיד השידור הישראלי. אז כאן אתה רואה שזה כאילו כל הסולמות השונים? שאתה רואה בתוך השיר עצמו, אז יודע לזהות את זה לבד. זה היה כל האקורדים השונים שיכולים, אז אם תשמע רגע את החלק הזה כאן, תמיד אתה יכול לראות את ההשוואה בין זה לזה, וזה לא באמת...
חשוב הוא בעצם שאם אנחנו רוצים ללמד את המערכת איך נשמע זוהר ואופרה, אנחנו צריכים בעצם גם להבין את המבטא של מתחת, את הרייש, כל הדברים האלה, בעצם להוציא את הדבר הזה בצורה שהם קודם כל ישמעו כמוהם, וגם מבחינת הדרך שבו הם מבצעים את השיר הספציפית, אנחנו מגיעים לרזולוציות ממש של עברה עברה. אחרי שהם דוגמים את הכל, בעצם הם צריכים להלביש אותו על המנגינה החדשה שאנחנו יצרנו. אנחנו צריכים שזה יהיה כמה שיותר דומה בשירה לאיך שהם שרים באמת. בשביל זה אנחנו צריכים אנשים שיודעים לחכות את, את זוהר ואת אופרה הכי טוב שיש. אני פה ניקח שתי אופציות, כי היא לא שרה בחיים בגרוע שאת שרת עכשיו. גם אין לה מניירות בכלל, היא כל כך ישרה. לא, יש איזה אחד, מניירות, יש אחד. הנה. סלסול. על המזה. הבנתי, במה? על המזח כבר חלפו להם כמה שנים עם הזמן הדברים משתנים אין שחור או לבן האמת יש לה אלף פנים דבר ראשון זה היה מהמם Thank you. נסגור אותו במשפט האחרון כי באמת כמו שעשית עכשיו עם טיפה אתה זה יותר טוב לעשות את זה. אפילו לא, הסתכלנו מבין עננים. הסתכלנו מבין עננים. דה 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 דה. כאילו יותר ישר, יותר פשוט. הסתכלנו מבין עננים. זה היה בית מושלם, אבל לדעתי, עכשיו כמו שעשית עכשיו, עם טיפה יותר פיל של אופרה. כאילו, עשית את זה מדויק, ממש, בול מה שרציתי. שברת בדיוק במקום הנכון, כאילו זה היה מושלם. בואי נעשה עכשיו להכניס לשם את אופרה. קודם כל, זה היה מאוד קשה להלביש את אופרה על שיר שהיא אף פעם לא שרה. זה משהו שחשבתי שיהיה קל, אבל הוא לא קל בכלל. פשוט צריכה להקשיב לה 24/7. כל הזמן אופרה, לחשוב אופרה, לחשוב מה, איך היא הייתה עושה את הצליל הזה, מאיפה היא באה, זה לחיות אותה כמה ימים טובים, ולבוא מוכנים מאוד להקלטה. וואו. כאילו אני מת לשמוע את התוצאה, אני כאילו, אנחנו כאילו הולכים אל הלא נודע, אנחנו מדמיינים איזה משהו שיקרה, אבל אנחנו לא שמענו אותו בחיים, אין שום ניסיון של אף אחד אחר לעשות דבר כזה, אז כאילו זה מרגיש לי כאילו איזושהי משימה, ואני מת כאילו לדעת מה התוצאה של זה. הבינה המלאכותית הייתה צריכה ללמוד לא רק איך זוהר ואופרה נשמעים, אלא גם איך ישמע השיר החדש בביצועם, השיר שהם לא שרו מעולם. כדי לדמות לסגנון של זוהר ארגוב לבדו, היה צורך בשלושה זמרים שונים. הבאנו זמרים, ולימדנו את המערכת, את השיר, בכל מיני גוונים וכיוונים. ואז אתה בוחר את השיר במדויק ביותר שאתה יכול, ואז אתה מלביש על זה את הקולות של הזמרים. אני אשמע לך את ההקלטה הראשונה, הקלטתי את עצמי, על הצבע שלי או על הניואנסים של זוהר. ואז הוא אמר לי להגזים את זה קצת. תראי איך חלפו להן ככה שנים, נכתבו כבר אלפי שירים, זה כבר לא אותם הזמנים. כאילו זה סלסול שלו? זה קצת שלו, כן. נכתב, אפשר יותר... נכתבו כבר אלפי שירים. זהו, זה יותר... זה יותר של פעם כזה. אוקיי. אופרה, חיים שלי. עם הזמן הדברים משתנים. אין שחור או לבן, האמת יש לה אלף פנים. איך קצת התרחקתי ממך, התגעגעתי אלייך. פשוט לנסות ללבוש את החליפה שלו, ממש, פיזית ונפשית, לנסות ללבוש את החליפה שלו, לחשוב מה הוא היה מרגיש כשהוא שר את זה. תראי איך חלפו להם כך השנים. ואפילו אמנון ארגוב, אחיד של זוהר, מצא את עצמו מאחורי המיקרופון, בניסיון ללמד את התוכנה, את החטא והעין, איפה לשיר בעברה קצרה, ואיפה זוהר היה פותח את הפה. אז הוא אומר לי, אנחנו צריכים אותך. אחרי כל הבחינות, הגוון קול שלך, והעין שלך, והחטא שלך, בכלל, אתה גם בן אדם רציני, אתה הכי מתאים. אני מוכן לשיר פה שנתיים, רק תן לי לשמוע את זוהר עושה את זה. תראי איך חלפו להם ככה שנים, נכתבו כבר אלפי שירים, זה כבר לא אותם הזמנים. וואו, היפך היה אימאלה. היה מדהים.
כאילו, רק הכניסה הייתה לי טיפה חלשה, תקשיב. אבל תקשיב את הסוף. לא משתוות ליופי. זה כאילו, וואו. זה אימאלה. כמעט עד לדקה ה-90, האנשים שעומדים מאחורי הפרויקט השאפתני והייחודי הזה, לא ידעו אם בסופו באמת התקבל שיר בביצועם של אופרה חזה וזוהר ארגוב, או שכל זה היה ניסיון כושל להחיות את המתים. זה פרויקט מאוד חלוצי הדבר הזה, כן? לא, היו משחקים עם בינה מלאכותית וחיקוי של קולות ולהחיות מתים וכל מיני כאלה. שיר, נקרא לזה פורמלי, שיוצא לרדיו, כן? כקונספט, לא היה עוד. אין, לא היה לפי דעתי בהיסטוריה שיר עם כל כך הרבה מורכבויות. זה מהצד המשפטי והצד הטכנולוגי והצד המוצרי ולקבל לעבוד עם המשפחות ולעבוד עם הצד האמנותי ובחירות אמנות, זה מטורף. נהנה בינתיים בלשמוע את אופרה, כי כמעט לא שמעתי אותה. לשמוע את אופרה. לגמרי. אנחנו רוצים שזה יצא אותנטי. לא רק כאילו את כל המניירות שהכי קופצים החוצה, ששומעים את הזמורים האלה. וככל שאתה הולך יותר אחורה בזמן, להוציא משהו אותנטי הופך להיות קשה יותר. אבל בסוף זה קרה. ורגע לפני שהשיר החדש של אופרה חזה וזוהר ארגוב יוצא אל תחנות הרדיו ושירותי הסטרימינג, הוזמנו בני המשפחה שלהם להשמעת בכורה. חנפו להם תחת שנים נכתבו כבר אלפי שירים זה כבר לא אותם הזמנים נכון כבר חלפו להם כמה שנים עם הזמן הדברים משתנים אם שחור או לבן האמת יש להם הפנים כל השקיעות שראיתי לא משתנות ליופי כל הסימות שביקשתי בוא להתקרב על תלך איך קצת התרחקתי ממך התגעגעתי אלייך יש לי מקום בשבילך אל תשני את פניי חלפו להם תחן שנים נכתבו כבר אלפי שירים זה כבר לא אותם הזמנים אין לי מה להוסיף בוא נה, אתם הולכים לעשות ברגן במדינה. לא, זה זוהר ארגוב. אני נעתקו מילים לפי, זה לא יאמן. זה כמו שהיא חדרה לי לתוך הלב. זה פשוט לא להאמין. כאילו, היא נמצאת הרגע לידי ואני שומעת אותה באולפן. אני הייתי בספקות, זאת האמת. לא האמנתי שיש דבר כזה באמת לעשות ולשמוע את הקול שלה. יש מאין. וזה פשוט מדהים. זה להגשים לי חלום. זה להגשים למעריצים חלום. שגם בחלום לא יכלו לחלום שיש כזה חלום. אופרה איתנו, היא לא עוזבת אותנו. אני מרגישה שאיתי כל הזמן. מסתכלת לשמיים ואני מדברת איתה. ואין, אין לי מילים, אין, אין. והשיר הזה בכלל... טוב לגיל הצעיר, כי הרבה ילדים בגילנו לא מכירים את אופרה. ו... והשיר הזה יכול להכיר נכון. לילדים, לדור הצעיר עכשיו. אז זה טוב, נכון. אפשר להגיד שבזה הרגע זוהר ארגוב קיבל פרס ישראל. הוא לא צריך את כל השאר. כמו שעשיתם את העבודה הזאת, זה מסר לעם ישראל להתאחד ולהיות כולנו ביחד. לגמרי. וזה הדבר החשוב ביותר. אני יכול להגיד שאני רק מקווה שאנשים יסתכלו על השיר הזה, בטח בתקופה שאנחנו נמצאים בה, כשיר שמייצג את הישראליות שבכולנו. בסוף השיר הזה הוא משלב בין שניים הזמרים הכי איקונים שהיו במדינה הזאת, עם טכנולוגיות שמייצגות אותנו כסטארט-אפ ניישן,
ואם רק אנשים יסתכלו על זה במובן החיובי שבזה, כי בסוף זה מה שניסינו לעשות כאן, להביא קצת טוב לכבוד 75 שנה למדינת ישראל, ואני מקווה שיסתכלו על זה רק כך, רק במובן החיובי. אם יאזינו לשיר הזה בעוד מאות שנים ויעמיקו במילותיו, בזהות המבצעים, בטכנולוגיה שבה נוצר ובעיתוי שבו יצא, אפשר יהיה ללמוד המון על התקופה. ולמי שיאזינו לו ממש כאן ועכשיו, הוא יעניק, כך מקווים יוצריו, נחמה. כמה מרגש. רק נספר לכם שהשיר והקליפ המלא ייחשפו מחר בתוכנית מיוחדת של אגן הים התיכון בכאן ג' ובכאן 11, כאן אצלנו בשעה 12.